שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אני יודע, אני יודע, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה אני יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה אני יודע, שישה אני יודע, שישה ימי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה אני יודע, שישה אני יודע, שישה ימי לידה, 8 ימי משנה, 7 ימי שבת, 6 ימי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 10 אני יודע, 10 אני ביד, 9 ימי לידה, 8 ימי לידה, 7 ימי שבת, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13 אני יודע, לא לקצר. אני יודע, 13 מזיה, 12 שתיה, 11 כוביה, 10 דבריה, 9 ימי לידה, 8 ימי לידה, 7 ימי שבת, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, אחד אלוהינו, אחד אלוהינו.